name is Bachman. What? My name is Bachman. Your name is Bachman? Why is your name Bachman? Because he is Aria. I'm Aria, but you're Bachman because you're wearing mommy's shoes? Yeah. Show me. אז כמו שאתם יכולים לראות, אני בבית עם אריוש, שאין לה גן כבר, ואני חייבת לספר לכם משהו מצחיק. אירוע שחשבתי שקורה היום, קורה מחר. ואני יושבת כאן לבושה, ואריה לבושה, וכולנו לבושות, ומחכות למונית, המונית לא מגיעה, ואני עוד כותבת מה קורה עם המונית, לא משנה, לא עונים לי, אני מתקשרת. מה קורה? הם אומרים לי, אשלי, האירוע מחר. יו, ואני יושבת פה וכאילו מורחת את הזמן כי אני מחכה למונית כשיכלתי לעשות אלף ואחד דברים אחרים. בקיצור, וזאתי ממש נהנית להסתובב על העקבים שלי. Why is so crazy? I'm so crazy? Yeah. What is it now? You're so funny. אז בהמשך היום אני הולכת להיפגש עם חברות. ועכשיו כאילו התפנה לי זמן, אבל אני לא יכולה יותר מדי כאילו לעשות דברים, רציתי אם כבר לצלם, אבל היא איתי ולא דאגתי לסידור, כי חשבתי שהיא תבוא איתי לאירוע, ובקיצור כל היום השתבש לי. ג'אנגו שם, אם אתם רואים, צוחק עליי בלב. זה מה שנקרא טפשת. הייתי עם החברות שלי, אכלנו צהריים. ואחרי זה הייתי אצל אמא שלי דן קצת, אספתי את אריה, דיברנו, עכשיו אספתי את ליה מהקנטנה, עכשיו עמנואל מסתובב לו פה, הולך על כל הבית, מתאמן, ועידן שבבית מראה לבנות שלי פורמולה 1. מבסוט? שהבת שלך מתעניינת בפורמולה? אני יכול לקף אותו? נכון? אוי ואבוי, פלסטלינה בבית, אוי אוי אוי, זה לא טוב. עכשיו, איפה הוא ומה הוא עושה? זה נשמע לי חשוב שלא שמעתי אותך. אוי, כן, הנה אתה. אנחנו בבית. בישלת היום? היום בישלת משהו? היום, it's pizza night. איך היה היום שלכם? כיף? היה יום כיפי? מסיימים יום כיפי עם פיצה? היינו שעתיים בפארק? פגשנו כל מיני ילדים מהגנים החדשים שלנו. אבא, אני פגשתי חברה שקוראים לה ליה. נכון, נכון. אפילו שתי בנות שקוראים לה. וגם איליה. נכון, גם איליה. שלום, אז היום באמת האירוע שהייתי אמורה ללכת אליו אתמול. אז התלבשתי שוב יפה. אני לובשת משהו של בוי, מאוד מאוד יפה. אני הולכת לאירוע השקה בפעם הראשונה, החודש, בלי איפור. האמת שזה יותר מלחיץ, לא מלחיץ, אבל זה יותר, אני יותר מרגישה את זה מכשאני בטלוויזיה בלי איפור. עכשיו אני כאילו בקטע של יואו, כאילו מה אם יהיו שם צלמים מכל מיני מקומות ויצלמו אותי וכאילו אני נראית ככה. עכשיו אני יודעת, כולם כאילו רואים את הסרטונים שלי ואומרים כאילו וואו, אשלי, את נראית מדהים בלי איפור. ואני מסכימה, כאילו אני באמת חושבת שאני נראית סבבה לגמרי בלי איפור, אבל זה שונה כשזה כאילו אירוע שקה ויש שם תקשורת והולכים לצלם אותך, זה שונה. קיצור, הבאתי משקפי שמש גדולים. פותר לי את הבעיה, לא? Is this cheating? הגעתי עכשיו לאירוע, פגשתי את לאה, ואנחנו כאן, ולאה הולכת לפתוח ערוץ יוטיוב. תחכו לזה, אני מנסה לשכנע אותה. אני מנועת אותה, כן. וואי, מה קורה? מה העניינים? בסדר, בוא נספר לכולם למה אני פה. למה את פה? למה ליד היחידה שהצליחה לגרום לי להגיע להשקה בחודש שאני לא מעופרת. בחודש שהיא לא מעופרת, היא עדיין מאמנת כל יותר מעולה. בקיצור, ציירתי על 5 קבוצות שכל ההכנסות וכל המחירות הן לעמותת אלמה שתומכת בנשים ונערות בסיכון, שהן בית, שהן כסף, שעברו אלימות. ואפשר לקנות את הקבוצות בדורין פרנקפורט וגם אונליין, אונליין דורין פרנקפורט ודורקום, השת"פ של ארגון בריאה. ציירתי את כל הציורים, זה ציור האחרון. כל איור יש סיפור, אבל אחד יכול לקחת את זה לאן שהוא. איזה מהמסר.
אז בגלל שלאריה אין מסגרת, מאוד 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 קשה לי גם לעבוד, גם לצלם ולוגים כמו שאתם שמים לב. עכשיו אנחנו אוכלים צהריים, ותכף אני אלך לאימון. כבר סוף היום. אני קצת חוששת שאני לא אצליח לעמוד בבקשי סאמר, כמו שאתם רואים אני כבר לא ממש מצליחה כל יום כל יום, וזה בעיקר בגלל שאני עם הילדים ואין לי יותר מדי תכנים, זה או שאני איתם או שאני עובדת. אני כאילו לא עושה כלום בחיים, בגלל זה מרגיש לי שאין לי מה לצלם, זה לא שאני לא מספיקה, זה פשוט אין לי מה לתעד ולצלם. אז אני מקווה שאתם תסלחו לי שזה ככה, וגם בשבוע הבא באמת יש לי את הקורס לנערות, אז אני לא חושבת שיש לי מה לצלם ולוג כל יום, אז יכול להיות שאני פשוט אצלם ולוג אחד על כל השבוע, שבוע הבא. בקיצור, אני חושבת שבקשי סאמר הולך להיות קצת פיקשוש הפעם, אבל אתם תצטרכו לזרום איתי ולסלוח לי, כי זה באמת בגלל שאני עושה כל כך הרבה דברים, ואני גם עם הילדים, ואני גם בהיריון, ואני גם רוצה להספיק עדיין כל הזמן לצלם סרטונים לערוץ הראשי. Yeah, that's the עדכון for now. אז אני אחרי האימון וכל הילדים פה, הבנות רואות טלוויזיה, עמנואל שם בלול, אני הולכת לחתוך עכשיו קצת מנגו לכולנו. ואיזה קטע, מישהו נכנס לחשבון נטפליקס שלי ממלאסיה והחליף לי את האימייל אקאונט, אז לא הצלחתי להיכנס, אבל מזל, היה שירות ממש טוב לנטפליקס, אפשר להתקשר להם דרך האפליקציה, ומישהו עונה, בעברית אפילו, פשוט נתתי להם כאילו את הכרטיס אשראי שלי ומתנו כמה פריטים והוא עשה לי ריסטארט ועכשיו הכל עובד. אבל זה קטע, כאילו איך למישהו היה את הסיסמה שלי לנטפליקס, איזה פחד. אז שתדעו, זה גם יכול לקרות. אז פירות, ונחכה שעידן יגיע הביתה ונראה מה נעשה כבר עם ארוחת ערב. אז ל-afternoon snack יש לנו מנגו ושזיף. טעים. ולמה אתם לובשות שרוולים ארוכים? קר לכם? בגלל שאנחנו בקנדה. אתם משחקות שאתם בקנדה? ולעמנואל חתכתי קטן קטן קטן, ואני הולכת להאכיל אותו עם כפית. שלום משפחה יקרה שלי. Tonight is sushi night. We love sushi night. את בחרת סושי היום, נכון. גם אני. גם את, ואיזה כיף שסוף סוף, נגיד אם יש משהו שהשתנה מאז שהייתי בהיריון עם ליה, כשהייתי בהיריון עם ליה לא היו מקומות שעושים סושי להיריון. ועכשיו, כל מקום עושה סושי להיריון. אבא, we're waiting for you for the tea party. No, it's not a tea party, it's a Kabbalat Shabbat. Oh, it's a Kabbalat Shabbat. All right, you guys ready? No. זה המקום שלי, איפה המקום של... זה המקום שלי, זה המקום של הריה, אתה מולי. יאללה, אבא תישב. וזה יכניס לעמוד. תישב. אנחנו יכולים לעשות כמו ביפן ולשבת על הרצפה. לא, רק אני בא, אני נשאר לגיסות ואתה... זה מצחיק שג'אנגו באמת במקום של אבא. ג'אנגו, אתה איפה קריס. אין לנו חלה. הנה, זה הנה חלה, זה קורסון. לא. אבל צריך לחם אמיתי. לא, כאילו אמיתי. כאילו אמיתי. מאוד יפה לך היוניקורנס. הולם אותי? איך אתה תביא את הפרטנד חלה? מה? כן. חלה אמיתי. אוקיי. זה לחם. הנה החלה. שתי פרוטות של לחם, ואז אני חותכת את זה באמצע ככה, ולהריה אחד, לאבא אחד, למאמי אחד ולי אחד. אפשר בבקשה לעשות לחיים? לא. לא? אני רוצה לעשות לחיים ממישהו. לא, זה לא אין. תנקי, זה ריק. צריך שמישהו יחמם את הלחם, כי אנחנו אוכלים באמת הלחם. בוא נעידן, זאת הבת שלך. היא כל כך הבת שלך, שמעת? אי אפשר פשוט לאכול את הלחם, צריך לחמם את הלחם. אם לא מחממים את הלחם, אז זה לא שווה בכלל. יאללה, לך תחמם את הלחם. אבא! הלכתי וחזרתי, הנה הוא חם. לא. טלאם! אבא אמיתי! אנחנו לא בפריטנד. אבל ליה, אי אפשר לשחק משהו בכאילו וחלק לעשות אמיתי וחלק בכאילו. אפשר לעשות לחיים? לא. יאללה. מאמי, לא עושים לחיים? אני מרגיש לי שהבת שלי קצת דיקטטור. קודם היא כמעט העיפה אותי מהקבלת שבת. היא אמרה לי, אם את לא מתנהגת יפה, את לא באה איתנו לקבלת שבת. זאת המסיבת פריטנד הכי מבאסת שהייתי בה. אם לא שמת לב, אף אחד לא משחק איתך, את לא במקובלים. אני מלכת הכיתה ומשחקות איתי, אז אני מבקש לא להפריע.
נראה לי, אני הולכת, יש לי כביסות לקפל, ואתה יכול לשבת פה ולהמשיך להיות מה. אני לא נמצא. אני לא נמצא. תודה. יכול להיות גם קרואסון? יכול להיות להפיד לי עם הקרואסון? אוקיי. אבל נראה לך פה שחור. הוא ממש נהנה להיות מלכת הכיתה. טוב, בקיצור ליה, אני הולכת לקפל כביסה, אתם צריכים אותי? צריכים ארבע אנשים. צריך שתי בנים ושתי בנות. הנה שתי בנים. בקיצור, לי יש דברים לעשות ואני מרגישה מאוד לא רצויה במסיבת תה של הבנות שלי. אז אני הולכת... אני הכנתי את הכל לבד. כל הכבוד. אז אני הולכת לקפל כביסה, יש לי מלא מה לעשות, ואתם יכולים ליהנות לכם פה. אז יאללה, צ'או!